אין לנו איך להודות, יש לנו הרבה על מה להודות מחילה, אין לנו, אין לנו איך להודות, רק להגיד תודה. רבותיי, אני רוצה בעזרת השם יתברך. אנחנו הולכים ללמוד פה מסר עצום בשביל להבין קצת מבט מרבותינו, מרבנו בעל הטורים, על כל המצב האקטואלי, מה, מה, מה קורה פה בעצם. אני רוצה לדבר על נושא שבעצם המוטו של השיעור הזה זה שהשמדת ישמעאל. והשמדת יש... ישמעאל זה אומר השמדת איראן, השמדת כל ערביי ישראל שיש להם שנאה כלפי יהודים ויש להם רצון להרוג יהודים, השמדתם היא זאת שתצמיח ותביא את הגאולה ברחמים. צריך להבין, אם אנחנו נסתכל בהיסטוריה שלנו, תמיד צנוד את עם ישראל. כל פעם זה התלבש באנשים שהם היו צריכים להביא את הגלות. הייתה לדוגמה גלות אדום. שזה יתלבש ב ב באנשי פולין, שזה יותר אדום, שזה עשיו, אם זה גרמניה והנאצים אך שמם, והקומוניסטים וכל ההיסטוריה שבעבר. ופעם זה היה אה, גלות יוון, זה היה נקרא יוון, מה שעשו לחשבונאים, ככה היה לנו ארבע גלויות, לפני כן זה היה במצרים. והגלות האחרונה מובאה ברבותינו, ככה קורא לזה רבי חיים ויטל, זה נקרא גלות ישמעאל. וזה מה שאנחנו רואים בעצם רבותיי, שבאמת בימים האלה, תקופת לפני ביאל משיח ברחמים, רואים איך שהנבואה של חז"ל מתגשמת, רואים שבאמת גלות ישמעאל, עם ישראל הצדיקים, זה באמת, היום מתלבש בערביי ישראל, כי השונאים האמיתיים זה לא גרמניה, שימו לב שרק עד לפני מאה שנה, הרגו ורצחו באכזריות שש מיליון יהודים, איפה הם פתאום השנאה הזו שהייתה? אלא מה? יפתיחו <הוא> רבותינו שלפני ביאת משיח זה יהיה גלות ישמעאל, כלומר שנאת יהודים תתלבש בישמעאלים יותר מאשר אדום וככה רואים בחוש איך שהקדוש ברוך הוא מנהל את הכל ומה הוא, הוא, כולם בובות שלו, הוא מעביר את השנאה מזה, מאלה לאלה, כפי בחירתו יתברך שמו והכל כפי התורה הקדושה מי שמתבוהה בדברים שאני אומר, עמום כל שכן, שאנחנו מביאים פה עכשיו את הזוהר הקדוש שאומר הזוהר הקדוש פרשת בלק בדף ל"ב עמוד א', אומר רבנו שמעון בר יוחאי, עתידים בני ישמעאל לחזור לארץ הקודש, כאשר היא שוממה מיושבה זמן רב. זה מה שקרה לפני הקמת המדינה שהייתה שוממה, מי שבא לפה והתלבש פה זה היה ישמעאל, והם ימנעו מישראל לחזור לארצם. יש הרבה אנשים שעד היום לצערנו הרב לא מגיעים מפחד ערביי ישראל, עד שישולם אותו זכות לבני ישמעאל. רבותיי, שימו לב מה אומר הזוהר הקדוש, דברים עצומים, דברים שמחלחל בכל אחד ואחד בלב של כולנו. אומר הזוהר הקדוש, עד שישולם אותו זכות לבני ישמעאל. ובזמן מסוים התעוררו בני ישמעאל לעשות קרבות עזות בעולם. אומר הזוהר הקדוש, הוא מנבא את הכל, הכל הכל הכל, רואים איך הכל מתגשם, כל מילה בזוהר מתגשמת אחד לאחד. רבותיי, הדברים העצומים... עצומים, נשגבים, לראות את דברי רבותינו, איך התורה אמת, משה אמת, תורתו אמת, כל יהודי ויהודי צריכים להגיד, כל אחד צריך להגיד לעצמו. כמה התורה היא אמיתית, שאנחנו רואים, שלפני אלפי שנים, הזוהר הקדוש כתב מה קורה עכשיו, שאנחנו רואים את זה בעיניים, שבני ישמעאל באו לפה. ועכשיו הם עושים מלחמות עזות בעולם, הנה הזוהר כותב, למה הוא לא כתב את זה? על בני פולינים, זה חס ושלום, חס ושלום, אני אומר, על אותו אטאיסטים המצאה. אז יכל לכתוב עתידים בני פולין לבוא לארץ הקודש ולעשות קרבות עזים. הוא קודם ישמעאל, וכ... וזה מה שקורה, ישמעאל עושה את זה. הם עושים עכשיו, הם רוצים לנהל קרבות עזות בעולם, זה, ש... זה, זה המטרה שלהם. מפה כל יהודי ויהודה ייקח מסר לעצמו. תראו כמה התורה אמת, כמה התורה צודקת. אז תאמינו שגם התורה שאומרת לך שהתאוות זה שקר, תאמין שזה שקר. תאוות לפגום בעיניים זה שקר, אומרים חז"ל. שקר, אומרת הגמרא, שכל התאווה הזאת היא דמיונית. מה אתה פוגעים בעיניים? מה אתה מסתכל, מה אתה מתאבא לבשרים, לבשר? אומרת הגמרא, ש... שאדם שהוא, שהוא נופל לתאווה הזאת הוא <ע PlayStation> כולו דמיוני. זו תאווה שמטומטמת. רבי אברהם בנו של רבי נחמן עליו השלום אמר שכל התאוות זה רעל מצופה שוקולד. זה נראה לבן אדם, וואי, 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 ובסוף זה, זה כלום. בסוף בן אדם מרגיש רעל. קח לדוגמה את תאוות האכילה, שכמעט רוב הדור הזה סובל ממנה. תאוות האכילה גורמת לבן אדם, מביא, מביאה לו חשק ורצון אכזרי לאכול ולאכול ולאכול ולאכול. כאשר אחרי שהוא אוכל מתגלה לו בו המרות העצומה והנוראה של תאוות האכילה והוא מרגיש באמת רע עם עצמו. אומר הרב, כל, כל התאוות זה רעל מצופה בשוקולד. נשים, בנות, בחורות, יש להן תאווה ללכת לא בצניעות, זה רעל מצופה בשוקולד. בסוף הן מתחרטות, חוזרות בתשובה אחרי גלגל, מסכת של כמה שנים של ייסורים, שעוברים התעללויות וכל מיני דברים שבסוף גם מתגרשים מהם הבעלים, שהם חשבו שהם באמת אהבו אותם בגלל שהם הלכו בצורה לא צנועה. בכל אופן, כל התאוות, גם תאוות שינה, אדם יושן, יושן, ישן, בסוף קם בבוקר, מדוכדך. כשאדם קם בבוקר ומשבר את אהבת שלו הוא נהיה שמח, רואים שכל התאוות זה רעיון מצופה שוקולד והפתרון וה... לצאת מהתאוות זה התפילה פסח, כשאדם מדבר עם הקדוש ברוך הוא מתפלל לפניו ואומר לו ריבונו של עולם, הצילני מהתאוות הרעות, מהתאוות הנוראיות וזכה אותי לקדושה ולטהרה וזכה אותי לשבור את התאוות האכילה ולשמור את העיניים ולקום מוקדם ולא לישון הרבה בכל אופן רבותיי אז אומר הזוהר הקדוש ויתקבצו בני אדום ויערכו איתם קרב אחד על הים ואחד על, ה... על, ה... על היבשה ואחד סמוך לירושלים וישלטו זה בזה וארץ הקודש לא יימסר ביד בני אדום מה שכותב הזוהר הקדוש, שמאז שמה... כבר יבוא זמן הגאולה ביום ההוא יהיה אדוני אחד ושמו אחד כמובן שאנחנו מאמינים בדברי רבי אלימלך בניג'נס כשאמר שהוא ביטל את כל מלחמות, את כל האיסורים והגלויות שהיו לפני ה... ביד משיח, שכל חבלי משיח הוא ביטל, כך הוא אמר, שהוא מתפלא על האמוראים והתנאים, הוא בא בספר היחל הברכה לאדמו מקומארנא עליו השלום שם ששם הוא מביא בשם, שחמיף, שהוא שמע מחמיף, שחמיף שמע מפיו של רבי אלימלך בעצמו, באוזניו הקדושות שרבי אלימלך אומר שהוא תמה על התנאים והאמוראים שראו את ה... ה... את... ניבאו את, ה... את כל העניין הקשה הזה שמה שעברו עם ישראל לפני ביאת משיח, אבל... הם לא ידעו שיהיה אלימלך בעולם ויבטל את, ה... את גוגו מגוגו. אז עם ישראל היקרים, אנחנו בעזרת השם יתברך, רוצים ללמוד היום שהשמדת ישמעאל. רק פה תבוא הגאולה, וזה המסר, למה הקדוש ברוך הוא גורם לאיראן להתחיל, ולמה הקדוש ברוך הוא גורם לחמאס ולחיזבאללה ולכולם, כדי לקבל תגובות ול... להשמדת ישמעאל, ואז יקום קרן, משיח בן דוד ברחמים, שאליו אנחנו מצפים, ולא אנחנו משתוקקים. אומר רבותיי, בעל התורים על פני כל אחיו נפל, וסמיך לביאל את תולדות יצחק, כלומר, כשיפול ישמעאל באחרית הימים, אזי יצמח בן דוד שהוא מתולדת יצחק. שימו לב רבותיי, למילים של בעל התורים זה מצמרר. כשיפול ישמעאל באחרית הימים. השמדת ישמעאל! להשמיד את כל מדינות ערב, שונאי ישראל, להשמדה, השמדה, השמדה, הוא קודם הפלת, הפלת ישמעאל. לא תהיה להם שום מלכות, שום תקומה. אז זה יצמח בן דוד, כלומר ביאת משיח תלויה בהשמדת ישמעאל בקשר ישיר. ופה חוזרים רבותיי, לה... כמו שאומרים, ה... טיפול שורש, איך מפילים את ישמעאל? אז צריך להבין שהפלט ישמעאל זה לא צה"ל, וכמובן שאנחנו מעריכים את החיילים, מתפעלים עליהם, וזה לא ראש הממשלה, וזה לא ראש השב"כ, וזה לא ארצות הברית. הכל בעיניים של הקדוש ברוך הוא, הכל גזרות מלמעלה, מה שהיה פה בפונסאי שבת זה רק בורא עולם. אז כמובן שהקדוש ברוך הוא מלביש את הכל בטבע, בשביל שיהיה לבן אדם בכירה להגיד הנה צה"ל, בשמחת תורה, איפה צה"ל היו? איפה היו כל המטוסים האלה וכל חיל האוויר? איפה הם היו? כשהשם רוצה, יש ישועה שהשם לא רצה לצערנו בספרת תורה מה קרה מה שקרה וגם אם זה היה עוד ישועות תמיד השם רוצה ישועות השאלה איך אנחנו ממגרים את מלכות ישמעאל פה מתחברים ומצטרפים הדברים של רבנו אחידה הקדוש רבותי רבנו אחידה הקדוש כתב לנו את הסוד איך אנחנו לא צריכים להיות חיילי גולני כדי למגר את ישמעאל מה שכן צריך לדעת להכיר טובה לחיילים הצדיקים השם ישמור אותם וייתן להם כל טוב אבל אומר רבנו האחידה בספר נחל קדומים, פרשת בראשית, אומר הרב הקדוש והעין תלויה לפי מעשה ישראל במראית העין. אומר הרב, אם אנחנו רוצים את עיני השם, שהקדוש ברוך הוא ישגיח עלינו ויעשה לנו ניסים, כמו שהיה במוצאי שבת האחרון, איזה, בעזרת השם חיים ארוכים לכולנו, איזה ישועות, איזה ניסים, אין פצועים, אין הרוגים. רבותיי, זה לא יאומן, זה לא יאומן כי יסופה, טילים בניסטיים, כמה הפחדות. דיברו על הטילים האלה שנים בתקשורת. והקדוש ברוך הוא לילה המשומה רובם מן המזיקים. אומר רבנו אחידה, והעין תלויה לפי מעשי ישראל במרית העין, שאם יפגמו חס ושלום ברעות, יילחדו בעבירה. אם חס ושלום עם ישראל יפגמו ברעות, יראו נשים. יראו פגמי העיניים, יראו דברים לא טובים, הבנות יחטיאו את עם ישראל בעיניים, יתחזק עין של עשיו וישמעאל. איראן שולחת מתקפות, איראן מאיימת, החות'ים, חיזבאללה, זה ישמעאל, כל כולל אלי ישמעאלים! האמנים של הדור האחרון! זה הכל רמז על פגם העיניים, רבותיי! ואם יתחזקו לשמור, ראו את העין, ימכו עשיו וישמעאל, ויבוא גואל! עוד פעם, שימו לב רבותיי שרבנו אחידה גם כותב שהשמדת ישמעאל זה קשר ישיר עם הגאולה עכשיו קראנו לכם בעל הטורים עוד צדיק רבנו אחידה כולם, עוד פעם, שימו לב את המינים שהוא כותב ימחו ישמעאל ויבוא גואל שוב, השמדת ישמעאל מקרב את הגאולה משיח יבוא אחרי שישמעאל יושמד איך ישמעאל יושמד? שמירת העיניים שמירת הברית קודש, זה הניסיון שלנו בעולם הזה, אין מה להתבייש לדבר על זה. ככה קיבלתי ממורי ורבי הרב רובל של רבני עליו השאלה. יש כאלה רבנים שאוהבים להתייפייף, להתחנחן, להגיד פלפולים, מדרשים, פירושים על פרש שבוע, טוב ויפה. תדבר על שמירת העיניים, תדבר על שמירת הברית. אני נגד הטענה הזאת שאומרת לא לדבר על שמירת העיניים. היום אם לא תדבר על שמירת העיניים, אולי פעם שהיו תמימים, שבאמת ברור היה שקוע בעולם של תורה, שבחוץ לא היה, לא היה בני אדם כמעט ברחוב, אולי טענה טובה. אבל היום בזמננו, שהדור השני, שה, שהצד השני, הפריצות והזוהמה והאינטרנט, הכל חשוף, וכל בחור היום יודע הרבה דברים ומושגים לצערנו הרב, וכל בחור ברחוב, לצערנו הרב, זה כמו השם ישמו מה שקורה ברחוב. אם לא תדבר על שבירת העיניים, אתה מפיל אותו ביד האויב האכזרי. אין מציאות שהאדם בעולם, הטענה הזאת, להשאיר אותו בלי לדעת, אין דבר כזה. כל אדם ידע בסוף מהתאווה הזאת. כל אדם בסוף מגיע לניסיון אם לכתוב את או לא. ככה אומר הזוהר הקדוש. עקרה דייצרא בשעלה עריאנו. אומר רבנו הזוהר, קדוש בו ויקרא עיקר העץ ארז על עריות. זה לא יעזור כלום. מי שרוצה להתייפייף ולא רוצה לדבר על זה, הוא לא מדבר על עיקר הניסיון של האדם בעולם. תיקון הברית זה העיקר הניסיון של האדם בעולם אמר לי רבי מאיר נחמני, השם ישמרו, השם ישתכנו רפואה שלמה הקימו אותו ממיטת חוליו, אמרתי להוציאה ממסגר נפשי ראשי תבות המן המן ראשי תבות הרב מאיר נחמני שיצא בעזרת השם מסגר נפשו תגידו אמן הוא הזכיר לי באמת את רבי אהרן ראטה בשומר אמונים באות ל"ח שם מאמר נותרי הברית הוא אומר שאדם ששומר הברית הוא ממתיק את כל הדינים מעל כל העולם מעל כל עם ישראל אז זה אומר, וזה רמז, כי עין בעין יראו בשוב אדוני. כותב הרי לכן, רבותיי, המסר הוא להתפלל, אדם צריך כל יום חצי שעה התבודדות או שמירת העיניים. כל יום, זה המסר. חצי שעה ביום התבודדות, אז לא להתבייש, רבותיי, לא להתבייש. אתה מתבייש זה לקדוש ברוך הוא, להתחלן לבורא עולם. כל יום חצי שעה שמירת העיניים, זה המסר, רבותיי, אין משהו אחר בחיים. אין משהו אחר, זה המסר. חייב כל יום חצי שעה להתפלל על זה ולפקוד לקדוש ברוך הוא אבא לא רוצה לפגום בעיניים, לא רוצה לפגום בברית קודם, אינו יכול, בסרט קידושין. לכן רבותיי, צריך להבין ששמירת הברית זה, זה, זה מה שיציל את האדם מחבל המשיח, איך אדם יכול להישאר חי? משיח אשר תבול בלי שיאמין, יישאר רע. כותב <קודם> הרב, הרי מבואר בנביא, שלפני ביאת המשיח יצרו ישמעאל לישראל מאוד, ויהיה המצב כה קשה. עד שלא יהיה שום דבר לתלות בו תקווה. אחז אז תצמח הישועה, כי מתוך שישראל תולים כל תקוותם, בבורא יתברך, זאת תהיה זכות לישועה. אומרים חז"ל, עתיד הקדוש ברוך הוא, לשמוע בכל נהקת העם, ממה שעתידים בני ישמעאל לעשות בארץ בערכית הימים. רבותיי, מוצאי שבת, <תראות> מצאנו את עצמנו בכל סרונים, לא האמנו שזה גורש שירה, שולחים טילים. כולם נשאו עיניים לשמיים, כולם הבינו שאין פה על מי לסמוך, כי אין לנו על מי להישע, אין לה, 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 אלא על אבינו. ויבינו שבשמיים, כי אין לנו על ולאישה עין, לה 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 לה, אין לנו אלא על אבינו, אבינו שבשמיים, דילילי לילי לילי, או אמונם, או גאנום. זה הרב שלום מאורוש הצדיק, רבותיי. כמה מצווה לעסוק בספר שלו בגן האמונה, יש כאלה אנשים. עסד, תראה, את... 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 כל צדיק, תמיד יש עליו מחלוקת. מדברים דברי גנע על צדיקי, זה הרב ארוש צדיק, יסוד העולם, מה כותב, כתב לנו דברי אמונה וביטחון, הרב עובדיה עבר על הספר שלו מכריכה לכריכה, ועדה עליו הסכמה. עבר כל הספר. מי יכול לדבר על צדיק כזה? אז הרב ארוש אומר, אומר, מה זה אמונה? השם אוהב אותי, ותמיד יהיה לי רק טוב. בטוב אני אראה ואני אגלה, ויהיה לי עוד יותר טוב, ועוד יותר טוב. זה אמונה, רבותיי. רבי יחם ברסלב, רבנו זכותו יענו המר, רבי יחם ברסלב, אמר, כן? הוא אמר, רבותיי, רבי יחם ברסלב אמר דבר עצום. הוא אמר ש... ש... רבי יחם ברסלב אמר, שעיקר הגלות אינו בשביל חיסרון אמונה. למה אנחנו סובלים? למה יש גלות? חוסר אמונה. לא מאמין בקדוש ברוך הוא. מה זה אמונה? מה זה חוסר אמונה או חוסר תפילה? אדם שלא מאמין בקדוש ברוך הוא, לא מתפלל. אדם שמאמין בקדוש ברוך הוא מתפלל. הרי מה צריך רבותי זה להתפלל? כל הזמן להתפלל, ולהתפלל ולהתפלל לבורר העולם, לבקש מהקדוש ברוך הוא תעזור לנו אבא. תן לנו אמונה, תן לנו שמחה ריבונו שלום, תעזור לנו אבא. תן לנו סיעתא דשמיא. כותב בספר, ואיר עינינו, ואיר עינינו בתורתיכם.

ולא ניכלם, ולא ניכשל לעולם ועד. אז אומר הרב, אומר הרב בספר וער עינינו, הוא מביא את הספר, חסידים, הוא אומר כל דבר צער שאדם סובל בשביל שמירת העיניים, הוא קודם בספר חסידים. אדם סובל בשביל שבירת העיניים, בא לו להסתכל, בא לו לחטוא, והוא סובל מזה, הוא, מח... הוא מתגבר, נשבור את העיניים. בואו שלא תעזור לשמור את העיניים, ולפעיל הקדוש ברוך הוא, מתחנן אליו, עבר עיניי מראש שעה, ואישה סובלת, בחורה סובלת, רוצה להתלבש יפה, רוצה, יש דרך אגב צנוע ויפה, אבל היא רוצה להתלבש פתוח, להתלבש, באיך אומרים, ב, בסטייק, כמו שאומרים של היום, והיא סובלת. ולכבוד הקדוש ברוך הוא, מבטיח חסי וחסידים! מי שסובל בשביל צניעול, מי שסובל בשביל צניעות, מי שסובל בשביל שמירת העיניים, עושים טובה לזרוע. עושים טובה לזרוע. שהבן שלך יגיע לגיל 20 ויצטרך שידוך, השם יביא לו. שהבן שלך יהיה לבעל בחברה, הוא יסדר לה את זה. למה? אתה הולך בצניעות. למה? אתה שומר את העיניים. רבותיי, זה המלחמה שלנו בעולם הזה. אדם צריך להבין. אישה בחורה צריכה להבין, ניסיון שלך לצניעות. פעם איזה אישה אחת שלא מתלבשת, צנועה. אז אחרי שיעור נגשה, אני כמובן שומר את העיניים ולא מסתדר, לא מדבר עם נשים. אבל היא באה מהצד, אמרה, נכון הרב שהעיקר זה לקרוא תהילים, העיקר זה הלב, זה לא משנה איך אישה מתלבשת. אמרתי, לא! העיקר זה הצניעות. היצר הרב בא לאדם ואומר לו, אתה לומד לא תורה? אני אראה אם, לא, אם אתה לא שומר את העיניים. אמר לי איזה אחד, אברך מסכן, לא יודע. נופלים בשמירת העיניים, נופלים, אבל העיקר התורה, ודאי שהעיקר התורה, אבל אומר רבי יעקב אבוחציר עם התורה, אתה צריך לכוון בתורה לשם קדושת הברית, לשם קדושות העיניים, זה המטרה שצריך פה ללמוד תורה. אתה צריך לפני ללימוד תורה, לערער בתשובה ולהגיד, אני עכשיו בא ללמוד תורה כדי להתקדש עוד יותר. כי תורה בפגם הברית הולכת לסדרה אחא כותב רבי יעקב אבוחציר, לא אני כותב, רבי יעקב אבוחציר כותב, קשה להגיד את זה. לכן אתה לא צריך להבין שהמל... שהמלחמה שלו זה על התורה. אבל לא יגיד, לא, אני לא ותכוון לשם קדושת הברית, זה המסר. אתה מגיד, טוב, אז אני פוגם בחרס שלום, ואדם יגיד לארצמו שהוא פוגם בברית, אז לא, לא ילמד תורה, כי זה לא לך מזיקים, לא, אומרים רבותינו תלמד תורה ותכוון לצאת מהטומאה. לצאת, זה תורה, זה יציל אותך, זה תורה מגנא ומצא, בין בעידן נעסיק בה, בין בעידן לא עסיק בה. קדשנו במצוותיך, הישים חלקנו בתורתך, הישה בעדו, אוי מי טוביך, סמך נפשנו בשורתך. איי ותאר לי בנו כולם ביער עם ישראל לעובדך, באמת. כל הקרבות לכם, צדיקים עם ישראל, יש ויש שעות, כל הקרבות לכם. ותאר לי בנו, איי לעובדך, באמת. אתה צריך להבין, שאומר קדשנו במזוותיך בתפילה? קדושת הברית. חן לרצות את זה! לעשות הכל! נפלתה! תקום עוד פעם! לך למקווה! כמה אומרים רבותינו צועקים, קדש במקווה טהרה, מקווה טהרה, כל יום מקווה, כל יום צריך, בדור הזה כל יום צריך מקווה, כל יום! מה לא עושה בלי מקווה? לפחות תתחיל בערב שבת, אבל הרב העובדיה לא היה עושה מקווה, אתה כמו הרב העובדיה, הרב העובדיה מעולם לא פגם בברית, כזו באחד מהספרים שקראתי עליו. לא חדר בבירית קודש, מרן, עליו השלום. אתה צריך מ... מי... הוא צריך מקווה? אתה צריך מקווה! אנחנו בדון נפול! כמה הרב מוצפי, שיחד גם קודם בספר שלו, צועק על מקווה, הוא אומר על מקווה טהרה איזה מעלה זה, כל המקובלים אומרים על מקווה. כולם, כולם. השם לזכי אותו למדינת השם. לה ברחמים, ראי נהי רצון ונאמר אמין.